די כמו איזה שני נגרים בזון, אספנו חומרים, ברזל, עצים ובטון, ואז הגיע סקואט של 4 ולכולם יש פאמפ. הלך עלינו, כדאי שנברח כבר עכשיו כמו איזה שני נגרים בזון, אספנו חומרים, ברזל, עצים ובטון, ואז הגיע סקואט של 4 ולכולם יש פאמפ. הלך עלינו, כדאי שנברח כבר עכשיו כמו איזה שני נגרים. נפתח את הצ'סט, נקווה למשהו בסט, העיקר להיות מוגן. יש לך ביג שילד יא קמצן, כמעט פספסנו את